אדי בן לייש, מנכ"ל חפית, החברה לפיתוח התיירות באשדוד. ערב זה פסטיבל היין, בעצם הצדה ליינות ישראלים, אנחנו קוראים לזה פסטיבל יין ישראלי באשדוד. אנחנו נמצאים לאורך נחל החיש, זה הפסטיבל השני שערכנו, השנה יותר משודרג, יותר ארוך, יותר גדול. עשרות יקבים מופיעים פה, מחלבות וחגיגה אמיתית. יש לנו קהילה גדולה של יוצאי צרפת, קהילה גדולה של יוצאי רוסיה, שמאוד אוהבים יין, והצריכה ליין הולכת וגודלת מיום ליום. אנחנו רואים את זה בחנויות שנפתחות פה בעיר. אם לפני שנתיים שלוש הייתה חנות אחת, שתיים, היום עשרות חנויות שמתמחות ביין. אני חובב יין, יש לי יקב בוטיק שלי, שאני בעצם מייצר יין וחובב יין עשרות שנים, אפשר להגיד. אתמול היה ערב הראשון של הפסטיבל, הגיעו לפה אלפי אנשים מרחבי הארץ. היום אני מקווה שהגיעו תיירים גם מחול. יש לנו שתי אוניות שחונות בנמל כרגע, שהן נשארות בלילה. את הפסטיבל מארגנת חופית, החברה העירונית לפיתוח תיירות, שבעצם זו החברה, זו הארוכה של עיריית אשדוד, שאנחנו בונים ומפתחים את אשדוד גם בתחום הבנייה. יש לנו פארקים מאוד יפים שאנחנו בונים, ממשיכים פה טיילת על הנחל, טיילת לאורך העיר, וגם מפיקים אירועים שקשורים לרחבי הארץ. פסטיבל פה מושקע בקרוב ל-900,000 שקל. אתה נמצא בעקבי כרמל, אני דורית בן סימון, מהמחלקה המקצועית של היקב. אנחנו מציגים פה את הסדרה האזורית שלנו, סדרת הפרימיום האמצעית הנפלאה. היום יש איתנו את הסוביניון בלאן, יין לבן יבש, יש איתנו את הפטי סירה, יש איתנו את הקברנה סוביניון שירז ואת המרלו. הסדרה האזורית היא סדרה שבה בעצם הכרם מדבר, סדרה שבה כל יין בא מאזור מסוים, רוב היינות מגיעים אלינו מאזור הגליל העליון, מהכרמים הנבחרים והמצטיינים שלנו. בסדרה הזאת מופיעים מיטב הזנים והאיכויות שיש בענבים שמתקבלים מהגליל העליון ומאזורים של השפלה וזיכרון, הרי יהודה. אנשים חוזרים לסוביניון בלאן, שזה נורא מפתיע, כי ישראלים עדיין יחסית מחפשים עדיין את השרדונה, ונורא נהנים מהסוביניון בלאן שלנו, וחוזרים לקברנה שירז, המאוד מפורסם ופופולרי, יין מצוין. פעם שלישית, בבקשה, פעם שלישית. כי זה יין מצוין, ופעם ראשונה אני תורם אותו, ואני ממש מבסוט ממנו, ונהנה ממנו. קברנה שירז 2007. המיקום של הפסטיבל הוא בעצם על גדות נחל אחי, שהוא זורם מירי חברון ונשפך פה בים בצד המערבי שלו, בגדה המערבי. איתנו בקאבה בברצלונה. אנחנו אוהבים לעשות דברים חדשים, במיוחד בתחום המשקאות האלכוהולים. אני תומלי, אני מייצגת את יקב רקנתי. יש לנו מרלו וקברנה, בסדרה אחת של רקנתי. יש לנו סוביניון בלאן, פטי סירה זינפנדל. יש את סדרת רזרב, שיש כאן מרלו וקברנה. היא אוהבת יין קינוח, יין מתקתק ככה לקינוח. היא גם אוהבת יין לבן, אבל לאוכל. ביקב שלו, לדעתי, שירז מרלו, היין, 2007. חיים דוטן, אני מתאים של יקב שילה, מרכז השומרון, קברנה סוביניון 2007. יש לנו פה בלנד של שירז ומרלו, גם הוא בציר 2007. ויש לנו שרדונה 2010. זה המרלו, 2006, 16 חודשים חבית עץ אלון. זה השרדונה, 2009, 9 חודשים בחבית. יש לקיטרון, יש לו את המרלו, זה המרלו. והליקה, שליקה זה הבלנד של קברנה מרלו ושירז, 14 חודשים בחבית. אנחנו מהאזור. אני מגדרה. ואנחנו מבאר יעקב. יוסי רחמים מבטר נגב באופקים, זה מרלו, מרלו וקברנה מנר עקיבא, והשירז מקרמי יוסף. וזה הבלנד,
אני מעביר בין 50% קברנה, 50% מרלו, וזה השירז מקרמי יוסף, וזה קברנה מנר עקיבא. אני עושה כ-1,000 בקבוקים בעונה. אני מנהל את המפעל המוגן של נכים בשיקום גופקים. אני דורון פלר, מנהל מחירות של חברת בין הקרמים. בעצם אנחנו חברה שמפיצה את שתי עקבי הבוטיק שאנחנו מייצגים כאן, את יקב טורה ואת היקב הסמוך לידינו, יקב לוריה. יקב טורה זה בעצם יקב שהעינן שלו הוא ארז בן סעדון ואשתו ורד. היקב נמצא ברחלים, רחלים זה אחרי אריאל למי שלא יודע מבחינה גיאוגרפית. הקרמים גדלים על הר ברכה, שזה הר מאוד מאוד גבוה, 850 מטר גובה הר. אנחנו מייצגים כאן את המרלו שהוא 100% זני. מה שמיוחד במרלו זה קודם כל שיש לו גוף מלא ועגול. יש פה יין שישב בתוך חבית 22 חודשים, ורמת אחוז האלכוהול שלו היא 15.1, למרות שבטעם פחות מרגישים את זה, היין הוא מאוד פירוטי וטעים. יש לנו בנוסף פה את הקברנה סוביניון, שגם הוא 100% זני, אוקיי? גם הקברנה סוביניון ישב בתוך חבית 22 חודשים, מדובר ביין שגם הוא 100% זני. והיין האחרון שיש לנו כאן זה בעצם הבלנד המפורסם של קברנה סוביניון, קברנה פרנק ומרלו, אחד העינות שארז וורד יותר מתגאים בהכנה שלו. מה תרצו? יש לי שתי בלנדים. יקב לוריה. יש לי שתי עינות, שתי בלנדים. בלנד אחד זה קברנה סוביניון, שיר ברברה וסן ג'ובזה, שם. יין מאוד מיוחד, קל, כיף לשתות אותו, יין ממש טוב. היין השני הוא יין יותר כבד, יין יותר מסיב. יש בו שלושה סוגי ענבים, קברנה סוביניון, מרלו ושירה. זה יין ממש טוב, מומלץ לארוחות עם בשר. פסטיבל הוא פשוט יין. יין זה טוב, נכון? נכון. אווירה נהדרת. אווירה נהדרת. אז היום אנחנו פה עם יקב בנימינה. מה שאנחנו מציגים היום מהיין הלבן, יש לי כאן את הבין, את המוסקט שלנו, יין לבן, חצי יבש, מאוד עדין, מתקתק. בגזרת הלבנים, אנחנו מחלימים אותו בלבנים, זה הרוזה שלנו, שזה סידת יוגב. עשוי מנווי קריניאן ומלבק, שני זנים לא שגרתיים, שילבנו אותם ביחד. יופי של רוזה, יבש, אבל עדין, מאוד מיוחד. מהאדומים, הבאנו כאן את הקברנה סוביניון מסדרת בין. יין שהתיישן לתקופה ארוכה בנירוסטה, יין מאוד עדין, כליל משנת 2010, יין מצוין. מסדרת יוגב האהובה והמוכרת, שאנחנו עשינו אותה כהוקרה לחקלאים שמגדלים את הענבים, הבאנו את הקברנה שירז, חצי קברנה חצי שירז, ומסדרת בנימין הריזר, מהעינות המובילים שלנו, הבאנו את השירז, 100% שירז, התיישן שנה בחביות עץ אלון. אתמול והיום אנשים ככה מאוד מתחברים לעיינות הכלילים יותר הצעירים, בין מוסקט, יין לבן חצי יבש, וגם את היוגב, קברנה סוביניון שירז. עיינות יותר כלילים, יותר יומיומיים, מאוד נעימים לשתייה, מאוד כיפים. ככה יין לכל אירוע, לכל ארוחה, ושנחמד ונעים לשתות אותו. יקב גרנדה, יקב בוטיק משפחתי ממושב גן הדרום. מה שמייחד את היין שלנו, שהוא מיוצר רק מרימונים, שני סוגים יש לנו, פורט קינוח וחצי יבש. שניהם מ-100% רימונים, זה בריאות, בריאות ורק בריאות. מוריד את רמת השומנים בדם, הוא אנטי אוקסידן, יש לו חומרים משמרים טבעיים, והוא בעצם מספח את כל הרעלים שיש בגוף אליו. התהליך של, של היין הוא תהליך יין רגיל, זאת אומרת 3-4 חודשים של תסיסה, ועוד בסביבות בין 10 חודשים ל-12 חודשים תסיסה בחביות של נרוסטה. לאחר מכן הוא יוצא למזיגה בבקבוקים. אנחנו יקב מרשה, אנחנו נמצאים במושב זרחי, אנחנו עושים יינות מאוד מאוד שונים ומאוד מאוד מיוחדים, כי הענבים אצלנו גדלים בעצם באקלים שונה מהענבים שמגיעים מאזור ההר הגבוה, מאזור הצפון. הענבים גדלים בגובה של 50-60 מטר מעל פני הים, טמפרטורות מוזגות. יש לנו כרגע שני בלנדים נכון להיום,
בלנד אחד זה התלמה רשע. הוא מורכב משלושה זנים, קברנה סוביניון 50%, מרלו 40% וסירה 10%. נוסף שאנחנו עושים הוא יין מאוד מאוד מעניין, זה יין שנקרא נחל גוברין, על שם הנחל שעובר ליד הכרם. הוא מורכב מ-50% פינוטאז' ו-50% סירה. אנחנו מייצרים היום קצת פחות מ-4,000 בקבוקים, יש לנו זנים חדשים בדרך, שנין בלן, גרנש, יהיה מעניין. עוד נמצא בשומרון ליד שילה, יקב יחסית חדש, קיים מ-2005. אנחנו מייצרים בערך 20,000 בקבוקים בשנה, יקב בוטיק קטן, מאוד נחמד. אני מראה לך בלנד של שרדונה וגבורץ טרמינר. זה שני ענבים שהם מאוד מאוד שונים אחד מהשני, וחלק מהיופי של הבלנד הזה שהם מאזנים אחד לשני בצורה מאוד לא שגרתית ומיוחדת. זה קברנה סוביניון של סדרת הרודיון, הסדרה הצעירה שלנו. מיושן 12 חודשים בחביות עץ אלון. אחלה יין וגדול, הוא קליל יחסית לקברנה, אבל זה חלק מהקסם שלו, מאוד ארומטי ומאוד זורם. אם גם היום תפני אלינו עורף, אנו נדבר עם הקבלן ונשבע לו שעד סוף החורף אנחנו לא רמות, שומעים יד. לא. אני ליאור מיקב בזלת הגולן. יקב יושב בקדמת צבי, על יד קצרין, מייצר כ-75,000 בקבוקים בשנה. יש לנו פה 4 סוגים, מרלו וקברנה זה שני הזנים שאנחנו מייצרים בסדרת הברונזה 8 חודשי חבית, זה הבקבוק. סדרת הריזרב 20 חודשי חבית, שני אלו הקברנה. וזה המרלו, אותו דבר, 8 חודשי חבית לברונז ו-20 חודשי חבית לריזרב. קרמים יושבים בקדמת צבי, בגובה של בערך 500 מטרים, באזור רמת הגולן. האמת שחבר לקח אותי, אני לא אביא יין, אני מעדיף בירה, אבל באתי לפתח אופקים, אתה יודע. נראה, אולי אני עדיף. בירה יותר קלילה, יותר צוללת, יותר מתאימה לקיץ, יין זה יותר כבד, יותר מתאים לאלה שיש להם לחץ דם וצריכים להוריד אותו. אנחנו, כשנגיע לזה, אז אוקיי? אתן לך בלחם, בשיקה אחרונה, אי שמאלים! אני בר מיקב תבור, אנחנו מציגים היום את סדרת אדמה, קברנה ומרלו, מרלו בזלת, קברנה טררוסה וקברנה בזלת, זה מ-2008, שנה בחביות. היקב נמצא בכפר תבור, הקרמים הספציפיים האלה בגליל העליון. ראש כבד. ראש כבד זה יין, יין זה ללכת לישון אחרי זה, אין כוח אחרי זה לעוד דברים. יש לך פה עניין עם פועלי בניין שאוהבים אותך, את ראשתה. אני שרון, נעים מאוד, מיקב צובה. יש לנו כאן את הקברנה סוביניון של צובה. אנחנו מדברים פה על יקב בוטיק, שמצא 40,000 בקבוקים בשנה בלבד. כך שכל בקבוק מושקע עם כל הלב. זה מאוד מאוד מיוחד, רואים שכל בקבוק יקבל פה השקעה עם כל הלב. אנחנו מדברים פה על השירז. השירז טיפה יש אותם יותר עמוק. העין הבא שאנחנו מציגים פה זה הפינון נואר. זה יין אציל, ענב אציל. הצבע שלו מאוד מאוד מרשים, אין הרבה קווים בארץ שיודעים לעשות יין ברמה כזו של פינון נואר. אני ענת, אני מחברת מתאימים. אנחנו מתאימים היום בפסטיבל את יקב רימון, מיקב אדיר. יקב רימון, יקב מעולה, נמצא בקרב בן זמרש בגליל העליון. הם מייצרים יין מרימונים בלבד, רימונים מדהימים, גדולים, גודל של 1.5 קילו, שזה הרבה. ויש לנו כמה עינות, הראשון זה היין היבש, שדי נגמר. הוא יין יבש, הוא היה 10 חודשים בחביות, הוא מעולה למהלך הארוחה. השני, היין קינוח, יין מתקתק לסוף הארוחה, מוגש קר, כיפי, מאוד קליל, זה הפורט. שהפורט הזה הוא מדהים, הוא היה 1.5 שנה בחביות. אני קטנה, רק תפל
מתנה לכל חיר שלך אצלנו חי אתם יקב אדיר נמצא גם כן בקרם בן זמרה יקב משפחתי יש לנו כאן את הסדרה שנקראת קרם בן זמרה על שניהם 2009 הם היו שנה בחביות 100% קברנה ו100% שירז מעולים איך היא יכולה ככה סתם להלכת יש גשם בחוץ נשארת איתי אני יורם שלום העניין שלי אלכסנדר אני פה באשדוד, פעם ראשונה שאני מציג פה את העינות שלי באשדוד. אשדוד עיר מתפתחת בנושא יין, פוטנציאל מצוין. אני מציג פה את מיטב העינות שלי. אז יש פה את האמרונה, שזה בלנד בסגנון אמרונה. יש לנו את הגרנד רזרב, שהוא 2005, שהוא ממש עכשיו יוצא לשוק. ויש לנו את הסנדרו הרגיל והמאוד מוצלח נותנים לתאום גם את השירז הרזרב מכפר שמי ויש לנו פה את האולגה החמודה שהיא עושה לנו את העבודה מקצועית, ברמנית פה, כמו שאתה רואה פה זה צמיד אבל בעיינות היוקרתיים שלי בסדרת אלכסנדר הגדול זה תווית שהיא מתחתית 2 מילימטר עובי שהיא עשויה בצרפת הבקבוק מאוד יוקרתי התווית מאוד יוקרתית מאוד מיוחדת זה בעצם התכשיט שלי שזה סדרת אלכסנדר הגדול יש קשם בחוץ ואת נשארת איתי יש קשם בחוץ ואת נשארת עם סי קוראים לי שרון, אני מיקבי רמת הגולן מהמחלקת הדרכה. היום יש לנו את הגולן מוסקטו, זה היין הראשון של בציר 2011, הענבים בעצם בצרו אותם לפני איזה חודש. אז יש לנו עכשיו את המוסקטו של גולן, מיקבי רמת הגולן 2011. יין של קינוח שעשוי בשיטת מוסקטו דסטי. עוד על השולחן יש לנו את השרדוני של גמלה מבציר 2010. שרדוני כמובן זן צרפתי. התיישן 4 חודשים בחביות עץ אלון צרפתי מבציר 2010 כמובן שאר יש לנו את הסנג'ובזה של גמלה ואת הקברנה סוביניון של גמלה שניהם התיישנו 12 חודשים בחביות עץ אלון צרפתי זה הסירה גם כן של סדרת גמלה וזה יוצא לשוק שבוע זה הזן החדש שבסדרת גמלה, ממש פעם הראשונה שיש לנו סירה, ירדן סירה כמובן יש לנו הרבה שנים, אבל גם הסירה עכשיו יוצא לשוק ממש עכשיו, התווית אדומה מאוד יפה, אנחנו מאוד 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 שמחים שהוא יוצא עכשיו. אני מיכאל, אני תושב של אשדוד. לפעמים עושים אצלנו מופעות שממש נותן לנו לתת אווירה טובה, להיפגש עם האנשים ולהעביר את הזמן בחגים וזה ממש ממש חשוב שעיר אשדוד עושה את ההופעות בצורה הזאת נו, אני לא יכול להגיד, שזה איזה סמים אבל כל האלכוהול, כי אני רופא, אני יכול להגיד דבר אחד הוא נותן טיפונת אווירה טובה אם יש גבול ומסגרת שבן אדם שותה כל האלכוהול מתחילים מבירה ועולים למעלות יותר מיין, אדבות, קווה קוניק וויסקי אבל יין זה הכי בריא ורק יין יבש יין יבש הוא מאוד מאוד חשוב אם בן אדם משתמש ביום 150 גרם של יין יבש הוא מונע בגוף שלו מחלות כמו יתר של קולסטרול, סכרת ועוד המחלות מסוכנות שהיום מרוכז, וזה עם הישראלי סובל מזה ביותר. ארז שלם, מקווה ברקן, מדריך יין באזור תל אביב. עכשיו ברקן רזרב, שהם עכשיו עושים את הפרסומת, לעומת זאת שזה יין צעיר, אבל מאוד מאוד טעים. מה אנחנו מציעים פה היום? בעינות הלבנים יש לנו את הריזלינג, אמרלד ריזלינג ריזרב, בציר 2010, אינו מיושן בחביות, יין פירותי, חצי יבש, ארומטי מאוד, יש לו גם מתקתקות מאוד מאוד עדינה. ופירותיות מאוד מאוד שופעת. בסדרת ריזרב יש לנו את הפינוטאז'
יין שהוא במקור מדרום אפריקה, זן דרום אפריקאי, מבציר 2009, בציר חדש, כל ינות ריזרבה אדומים שלנו מבציר 2009. הפינוטאז' ספציפית, יין שמיושן 12 חודשים בחוויות, מאוד מאוד מעניין. זנים הקלאסיים, יש לנו את המרלו ריזרב, בציר 2009 גם הוא, 14 חודשים בחוויות, פירותי, מעניין, טעם כבר קצת יותר כבד, סיומת ארוכה, גוף מלא, יין מאוד מרשים. קברנה סוביניון ריזרב, בציר 2009 גם הוא, 20 חודש בחוויות, אצלון, גם כן, כמו המרלו, מהגליל העליון, הפינוטאז' אגב הוא מהרי יהודה. ואנחנו גם מציעים פה את האלטיטיוד. אלטיטיוד בציר 2008, 412. אלטיטיוד 412, כרם אבני איתן ברמת הגולן. כרם שמייצר יינות קברנה מאוד מאוד איכותיים. I'm not afraid.